היי, תום טראגר כאן. היום אנחנו הולכים לענות על השאלות הממש חשובות שלכם בסרטון מיוחד, שזה סתם תירוץ כי לא היה לנו כך לעשות אחד אמיתי. אז ביקשנו מכם לשאול אותנו שאלות בדף הפייסבוק שלנו שנענה עליהם כאן, ושלחתם הרבה דברים די מוזרים, ביניהם למה אין אף סופר הירו שהוא ג'ינג'י, או מה יקרה שנה הבאה. אתם מבינים שאני לא אלוהים, כן? ובכן, מסתבר שלא, כי הייתה שאלה גם כזו. בכל מקרה, איכשהו הצלחנו למצוא את השאלות שהן כן איכשהו לגיטימיות, אז בואו נתחיל. מה עמד מאחורי הרעיון לעשות את המגפון? כבר המון זמן אני מרגיש ממש אשם שיש לי קהל מאוד גדול שמשום מה מקשיב למה שיש לי להגיד ושאני לא מנצל אותו בשביל לדבר על דברים שחשובים לי. אז עברתי מלצעוק על מצלמה אחת ללצעוק על מצלמה אחרת, רק שהפעם אני מדבר על דברים כמו הומופוביה, סקסיזם, הפרעות אכילה ועוד שלל דברים שגורמים לי לבכות בלילה. איך אתה מרגיש בשינוי מאפס הקומי שצועק לתום טראגר הרציני והאמיתי שמדבר על מה שמפריע לו? אפס זו דמות שאני משחק שלא דומה לי בשום צורה, ותודה לאל שכך, אחרת כבר מזמן הייתי בכלא, וגם המנחה שאני משחק עכשיו זה סוג של דמות, רק שזה כן אני בסופו של דבר. אני מאמין בכל מה שאני אומר, והדברים שאני מדבר עליהם כאן מאוד חשובים לי. אפס לעומת זאת זו סאטירה על הישראלי המטומטם, והביקורת שלנו עוברת דרך המסננת שלו. המגפון זה פשוט אני אומר במפורש מה שאני חושב. שמעתי שיש סוג של אנשים שהמשיכה שלהם לאנשים היא שכלית בלבד. איך זה נקרא ואיך זה עובד? זו שאלה שיש לה הרבה תשובות. משיכה יכולה לבוא בהרבה צורות. דרך טובה להסביר את זה היא הפרדה בין משיכה רומנטית לבין משיכה מינית. יש אנשים שלא חווים משיכה מינית אבל כן חווים משיכה רומנטית. חוסר חוויה של משיכה מינית נקראת א-מיניות. יש אמינים שחווים משיכה רומנטית, יש שלא. חוץ מזה, יש גם דמיסקסואלים שיכולים לחוות משיכה מינית רק כשהם חווים משיכה רומנטית כלפי מישהו או מישהי. האם הערוץ יכלול בעתיד תוכניות בסגנון מעט שונה? אנחנו מתכננים לדבר בהמשך על נושאים מגוונים בכל מיני תחומים. אחד מהם יהיה על כמה דרישות יש לכם? רוצים שאני אעשה ריקוד קטע בשבילכם? מדוע מוסד הנישואים מגוחך בעיניך, מר טראגר? קודם כל, מר טראגר זה אבא שלי. תקראו לי אדון טראגר. ושנית, זה לא שבאמת יש לי בעיה עם מוסד הנישואים. אני אישית לא מרגיש שאני צריך פיסת נייר או אירוע עם הצעות לא נורמליות שיתנו תוקף לזוגיות שלי, אבל זו התחושה האישית שלי בלבד לגבי הזוגיות שלי בלבד. אני בעד שאנשים יתחתנו אם זה משהו שחשוב להם, ובטח שכל אחד ואחת יוכלו להתחתן בלי קשר למגדר שלהם, הנטייה המינית שלהם או הדת שלהם. תום, אתה בן 40? טוב, מכיוון שאתם לא מסוגלים להבין בדיחה, אני אגיד לכם את האמת. אני בן חודש ו3 ימים. האם השאלה הזאת התפרסם בסרטון? לא. שיט! מה הסרט/הסדרה האהובים עליך של ג'וס ווידון? באפי. ראיתי את הסדרה משהו כמו 15 פעמים מההתחלה עד הסוף, אני לא מגזים הפעם. העונה הראשונה נוראית, אני מסכים, זה ה-90s, אבל זה הולך למקומות מדהימים, נשבע לכם. שמאלנים וימנים יכולים לחיות בשלום אם הם לא ידברו על פוליטיקה, אבל איך בכל זאת אפשר לגשר בין השניים ולהפסיק את המלחמה המטופשת אחד בשני? האמת שזה לא כזה מסובך, פשוט צריך לנסות להבין את הצד השני ולכבד אותו. אנחנו לא חייבים להסכים על הכל, רק לכבד זה את זה ואת הדעות השונות. כמה אתם בהפקה או בכתיבה של כל הדבר שנקרא המגפון? כל רגע פנוי, כל הזמן. זה מתיש חברים, זה מתיש. כמה נשים יש אצלכם? הצוות הקבוע מורכב מ2 נשים ו2 גברים, וגם לפעמים אור פז עוזר. אור. האם יהיה סרטון על מגדרים א-בינאריים? כן, עדי עובדת על סרטון כזה, די עם הדרישות, אנחנו לא עומדים בלחץ. אתם באמת חושבים שאתם מגיעים לקהל הנכון, או שהמטרה היא לא לשנות דעת קהל? המטרה של המגפון היא או לשכנע אנשים שמעולם לא גיבשו דעה בנושא, או לתת לאנשים שכן גיבשו דעה בנושא עוד דרך להסתכל עליו, ובעיקר דרכי צועק עליהם דברים. ובכלל, המגפון לפעמים מסביר דברים שאמורים להיות כל כך ברורים מאליהם, שאני קצת מרגיש שאנחנו עושים את רחוב סומסום, לו הם היו עושים הסברה. לקהילה גם מגיעות זכויות שוות ימיז. במה אתה עובד ואיך אתם מצליחים למצוא מספיק זמן ומשאבים כדי לקדם דברים שתכלס אין להם תרומה כספית? זו האמת שאלה ממש טובה כדי להסביר לכם משהו אני הבטחתי לעצמי שאני לא אבכה. המגפון זו באמת הפקה מאוד קטנה שבאמת אין לה תרומה כספית. אנחנו עובדים על הסרטונים האלה כי הנושאים שאנחנו מדברים עליהם באמת מאוד מאוד חשובים לנו, אבל בגלל שלהפיק אותם זה מאוד מאוד קשה, זה הורג את הנשמה השברירית שלי. אנחנו נצא להפסקה ונחזור רק כשנוכל. אני מקווה שאתם מבינים שאני ואמא שלכם אוהבים אתכם מאוד וזו לא אשמתכם, אבל רגע, לא זה מה שההורים שלי אמרו לי אחרי שהם נטשו אותי בפח זבל מאחורי הדליקרים. בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד כאן זה שאני לא יודע מתי נחזור, אבל זה כן יקרה. אולי.
מתישהו. כנראה כשמשהו יסעיר אותנו מספיק ונהיה חייבים לצעוק לגביו. תודה רבה לכל מי שתמך בנו, זו לא פרידה, זה יותר כמו אז נתראה, גם אתה הולך בכיוון הזה, זה מביך. תודה רבה לכולם, אם יש לכם עוד שאלות תשאלו אותנו בעמוד המגפון בפייסבוק, והפעם אל תשתפו את הסרטון הזה, איך אני איתכם? לא ציפיתם לזה, תודו שלא ציפיתם. הם לא איתך בחדר. הם איתי בלב!